ברוכים הבאים לסדנה שלי, זה לא סדנה בעצם, זה הדרכה. אוקיי, אני אספר בערך שבמשך שעה אנחנו נדבר על הסולמות ואיך מוזיקה בנויה ובשביל מה אנחנו צריכים אותם, בשביל מה אנחנו צריכים לדעת אותם. אז מוזיקה אירופאית, אני אדבר על מוזיקה אירופאית ולא על מוזיקה מזרחית. כי מוזיקה אירופאית זה מה שאנחנו בעצם שומעים כל יום. שירי פופ ושירי רוק שאנחנו שומעים ברדיו ובמדיה, אלה שאנחנו גם מנגנים ורכיבים. זה שירים שבנויים במערכת המוזיקלית שנבנתה לפני כמה מאות שנים, בתקופת ברוק. היא התבססה המערכת הטונלית, זאת אומרת, מערכת של סולם. עכשיו, לכן כל מה שאנחנו עושים במוזיקה, זה נמצא בסולם מוזיקלי כלשהו. עכשיו, הסולמות, מכיוון שיש לנו, לפי חלוקה הקלאסית, מודרנית כבר, בוא נגיד ככה, אחרי תקופת ברוק, חלוקה של צלילים שווה, היא חלוקה על 12 חצאי טונים. אוקיי? זה בעצם ה-12 צלילים שממהם בנויה כל המוזיקה. עכשיו, כדי לא לבלבל יותר מדי בשמות, אז נתנו שמות קבועים לצלילים, ויש שתי שיטות שמשתמשים בקריאת שמות של התווים. זה שיטה ב-ABAC באנגלית, ושיטה יותר לטינית, שהיא באה מתקופה קלאסית, ובכל מיני ארצות שונות בעולם משתמשים בשיטות שונות. אבל כעיקרון, אנשים שעוסקים במוזיקה, הם כולם בערך מכירים אותם שיטות, פחות או יותר. אז הצלילים בשמות שלהם זה A, B, C, D, F, G, שצליל A זה צליל לה, זה הצליל דו, אתם רואים את זה בסגול, קוראים לו C. עכשיו, זאת אומרת, התבנית של אנגלית מתחילה בקליד A, שזה תו A או לה. אז בעצם אני לא מבקש מכם עכשיו לדעת את כולם, כי זה נושא בנפרד, נושא של הקורסים שצריך ללמוד. עכשיו, כדי שתבינו מה זה. זאת אומרת, לכל סולם, שזה ארגון צלילים, שבתוכו מתקיימים כל מיני הקשרים בין הצלילים, וזה גם מהווה כחומר בנייה למנגינות ובנייה של אקורדים. שני מרכיבים האלה, המנגינות והאקורדים, אלה המרכיבים של בניית שירים. כלומר, המלחין שמלחין שיר, הוא מלחין מנגינה והיא בעצם מחוברת לאקורדים. זה הכל ביחד. אין כמעט מנגינות ללא אקורדים. כל מנגינה שאנחנו שומעים במוזיקה מערבית, אפשר לחבר לאקורדים, אוקיי? להבדיל מוזיקה ערבית ומזרחית, היא קיימת ללא אקורדים, רק מנגינות. ובשנים האחרונות כבר חבר'ה התחילו לחבר ביניהם, לכן אנחנו שומעים כל מיני מוזיקה מזרחית שהיא דמוי מזרחית, אבל עם האקורדים, שזה בעצם חיברו את שתי מערכות. זאת אומרת, סולם מוזיקלי זה ארגון של צלילים עם קשרים ביניהם, שמאפשר לנו לבנות מנגינות ולבנות אקורדים, אוקיי? עכשיו, הסדר של הסולמות מתחיל מצליל המוביל שלו, שזה צליל שקוראים לו שורש בעברית, או בלטינית זה נקרא טוניקה. הצליל הראשון שממנו בנויה מערכת של סולם, אוקיי? הצליל הזה נקרא טוניקה. נגיד, הוא מרכז של הסולם, הוא הסוג של הבית של הסולם. נגיד, סולם הזה. אתם שומעים את הצליל באקורד, צליל ראשון.
זה הצליל שקוראים לו דו, או סי באנגלית. זה האקורד שלו, וזה כל הצלילים שאנחנו שומעים עכשיו. זה הסולם. ושמהסולם הזה, מהצלילים של הסולם הזה, נבנות מנגינות. אוקיי, נגיד... אני ניגנתי עכשיו שני אקורדים עם המנגינה, והשתמשתי אך ורק בקלידים לבנים, אם ראיתם, שזה הקלידים ששייכים לסולם הזה. זאת אומרת, אם יש סולם אחר, כמו... נגיד, מרכז שלו אחר, מרכז שלו קליד A, או צליל A, אז זה צליל ראשון שלו, לכן קוראים לו טוניקה A, וזה הצלילים ששייכים לסולם הזה, ופה אני מנגן גם איזה כמה מנגינות, אקורדים. זה היה מנגינה בסולם לה, או A. עכשיו, ככל שאנחנו מתחילים צליל אחר, נגיד מצליל D, אוקיי, או רה, אנחנו משנים את הגובה של סולם מבחינה פיזית בעצם. אנחנו משנים את הדציבלים, לא דציבלים, את ההרץ של הצליל, ואז אנחנו עולים או יורדים לצליל אחר, וממנו אנחנו קובעים שהוא יהיה הצליל המוביל, קוראים לו טוניקה, וממנו אנחנו בונים סולם, אוקיי? אתם שמעתם זה סולם רה או די, אוקיי? הוא מאוד מאוד, בעצם זה אותו דבר כמו סולם דו או סי. זה הסולם סי, וזה סולם די. שניהם נשמעים אותו דבר, רק אחד מהם יותר נמוך, נגיד דו, ורה יותר גבוה לעומתו. אוקיי, עכשיו זה לא משנה, הוא גבוה או נמוך, זה בעצם היחס ביניהם. נגיד אם הייתם מתחיל להשוות לכם את זה מצליל רה, אז הייתי אומר, אוקיי, זה צליל רה וזה צליל סי, זה דו בעצם, אז הוא יותר נמוך מרה. אוקיי, זאת אומרת, הסולמות הם מחוברים לפי, הם בנויים כמו קומות. אוקיי, כל קומה זה סולם חדש. ויש לנו 7 צלילים בסיסיים, שזה A, B, C, D, F, G, ויש ביניהם עוד צלילים שאנחנו תכף נגיע אליהם. ההסבר, זה בעצם, זה עוד 6 צלילים, עוד 5 צלילים, שגם שייכים לחלוקה שווה של 12 צלילים, שנבנית מוזיקה, כל המוזיקה המערבית נבנית מ-12 צלילים. נגיד, עכשיו אני ניגנתי מצליל C, את הסולם, C זה היה דו, זה היה טוניקה, בניתי סולם ממנו, ואז היה לי גם סולם D, צליל רה, שבניתי ממנו את הסולם. עכשיו, יש ביניהם עוד צליל אחד שקוראים לו C שרפ, או C דו דיאז, או... אוקיי? ואז זה גם צליל שהוא נמצא בין דו לבין רה, והוא נותן לי גם אופציה לבנות עוד סוג של חצי קומה. אני בונה אותו סולם, אז זאת אומרת, יצא לי סולמות מצלילים שונים. זה הסולם אחד, C, זה סולם C דיאז, וזה סולם D. אני ככה יכול להמשיך לבנות מכל קליד סולם כלשהו, אוקיי? וזה בעצם מסביר שסולמות הם שווים, וההבדלים ביניהם לפי גובה של הטוניקה, הצליל הראשון שנבנה ממנו כל הסולמות האלה, אוקיי? עד כאן בסדר? ברור לכם? יש שאלות? לא, ברור. אוקיי. עכשיו, יש סולמות, אנחנו משתמשים במוזיקה המערבית, בכל מיני סולמות שונים לפי המבנה שלהם. עכשיו, מה זאת אומרת לפי מבנה? מכיוון
הסולם ששמעתם היה, נגיד אחד סולם היה C, הוא היה נשמע ככה, והסולם אחר היה נשמע אחרת. אוקיי? אתם שמעתם שהצבע של סולם, הטיב של הסולם השתנה. אוקיי? זה אומר שהמבנה של מרווחים שמהם נבנה הסולם השתנה, נוסחה השתנתה, והסולם קיבל שם אחר ובואו נגיד צבע אחר. אוקיי? אתם שמעתם על מושג סולם מז'ורי וסולם מינורי, אז זה בדיוק ההבדל. זאת אומרת, הצלילים שמכילים את הסולם, יש ביניהם מרווחים. אוקיי? בין כל צליל יש מרווח. לדוגמה, אני אתן לכם את ההסבר תכף. אוקיי. עכשיו אתם רואים לפי הטבלה שיש כאן טון, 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 טון. זה מילה טון בין הקלידים. אתם רואים בין הקלידים לבנים יש מרווח שקוראים לו טון, אוקיי? ובין שני קלידים האלה, בין B ל-C, אין טון. זה נקרא חצי טון. זאת אומרת, המרווחים זה C ו-B ו-C, והקלידים האלה, C, D, D, E, EF זה חצי טון. זאת אומרת, הקלידים שיש ביניהם קליד שחור, שני קלידים האלה קוראים להם טון. זאת אומרת, זה מרווח, זה נוסחה מתמטית, שמחלקת לנו ל-12 צלילים. זאת אומרת, מצליל אחד לצליל שני, הכי קרוב אליהם, המרחק הוא חצי טון בין כל צליל. זאת אומרת, יש 12 חצי טונים, ו-12 חצי טונים מכילים לנו אוקטבה. אוקטבה זה 6 טונים שלמים, או 12 חצי טונים קטנים, והם מכילים לנו את כל הסולם. עכשיו, לפי הנוסחאות המתמטיות הפשוטות, הסדר בין טון לחצי טון, ככה נבנה סולם מז'ורי או מינורי, אוקיי? ואז בעצם סולם המינורי הוא שונה בנוסחה שלו מהסולם המז'ורי, אוקיי? לדוגמה, יש לנו סולם, הנה עכשיו אתם רואים בטבלה הזאת. רק שנייה. רגע. הנה, אתם רואים טבלה. יש לי פה כתוב שני סולמות. סולם C major, זה דו מז'ור, וסולם A minor. אוקיי, רק שנייה. טוב, אוקיי. אז אנחנו פה בהשוואה בין שני סולמות מינור ומז'ור. ואתם רואים לפי מבנה טון, טון, חצי טון, טון, חצי טון. זה מבנה של סולם מז'ורי, טון, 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 חצי טון, 3 טונים, חצי טון. זה המבנה, אני לא יודע למה זה כתוב פה אחרת, צריך לתקן את זה. וסולם מינורי, אז זה טון, חצי טון, 2 טונים, חצי טון, 2 טונים. זאת אומרת, מבנה הוא שונה. אם אנחנו מדברים על הנוסחה המתמטית, אוקיי, אז ההבדל, לא לפי שמיעה, לפי בנייה, בין סולם מז'ורי לסולם מינורי, הוא לפי מבנה של המרווחים, או טונים וחצי טונים שכל סולם מכיל. זאת אומרת, לפי נוסחה כזאת, טון, טון, חצי טון, 3 טונים, חצי טון, אני יכול לבנות כל סולם מכל קליד שאני רוצה. אוקיי, נגיד, אני יכול לבנות מקליד אחר, אוקיי, סולם, לפי טון, טון, חצי טון, 3 טונים, חצי טון, ויצא לי בדיוק אותו דבר, כמו מקליד אחר. נגיד, אם אני בונה מצליל רה או די, אני בונה טון, טון, חצי טון, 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 חצי טון. אני בניתי לפי
הנוסחה של טונים וחצי טונים, ויצא לי סולם מז'ורי, אוקיי? עכשיו, אם אני אבנה לפי נוסחה של סולם מינורי, אז אני צריך נוסחה אחרת. אני צריך נוסחה אותה, כמו ששייכת לסולם המינורי, וזה מאותו צליל D. אני בונה טון, חצי טון, שני טונים, חצי טון, טון וטון. טון, חצי טון, שני טונים, חצי טון, שני טונים. זה הנוסחה של סולם מינורי. ואז בעצם יצא לסולם מאותו צליל טוני, מאותו צליל טוניקה, או שורש של הסולם, שזה צליל D, יצא לי סולם מינורי, סליחה, ויצא לי סולם מז'ורי. אוקיי? לכן סולם יכול להתחיל מאותו צליל ולקבל לפי מבנה המרווחים שלו שני שמות שזה מאפיין של הסולם. סולם מז'ורי או סולם מינורי מאותה טוניקה, מאותו צליל שורש, אוקיי? כך אפשר לבנות מכל צליל, מתוך 12 צלילים, כך אפשר לבנות כל סולם, גם מז'ורי וגם מינורי, מאותו צליל אחד. זאת אומרת, מצליל אחד לפחות, אפשר לבנות לפחות שני סולמות. אני לא מסביר עוד, יש עוד הרבה סולמות אחרים, שאני כרגע לא מסביר עליהם, אבל לפחות שני סולמות שאנחנו מכירים היטב, שזה סולם מז'ורי וסולם מינורי. אוקיי? עד כאן יש שאלות? אני אגיד לכם, מז'ור ומינור זה מהמילה, מז'ור מהמילה גדול ומינור מהמילה קטן. עכשיו, למה ההתייחסות? מכיוון ששני סולמות האלה, רוב הצלילים הם דומים. עכשיו, ההבדל העיקרי ביניהם זה המרווח הראשון שנוצר בין צליל ראשון, שזה מטוניקה, עד לצליל שני. סליחה, צליל שלישי. 1, 2, 3. הצליל השלישי. הצליל השלישי זה נקרא טרצה של הסולם. זאת אומרת, סולם יש לו 7 צלילים, יש לו 7 דרגות, 7 מספרים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אז כל צליל אחר, כל דרגה אחרת ביחס לטוניקה, יש לה מספר. נגיד טוניקה זה 1, צליל הבא זה 2, וצליל הבא זה 3. זה טרצה של הסולם. עכשיו, בסולם המז'ורי, המרווח שנוצר בין צליל ראשון, בין טוניקה לדרגה שלישית, זה מרווח שקוראים לו טרצה הגדולה, והוא מכיל שני טונים, טון וטון. הטרצה הגדולה היא נושאת נוסח או צבע, בוא נגיד שמח, ולכן קראו לו מז'ורי, כי זה טרצה גדולה. מי שילמד את המרווחים ויבין שיש טרצה גדולה וטרצה קטנה, הוא יבין למה. עכשיו, הסולם המינורי, הטרצה הראשונה שלו היא טון וחצי. טון וחצי. זאת אומרת, הטרצה היא קטנה. לכן הסולם עצמו מקבל שם מינור או קטן, בוא נגיד. או אנחנו קוראים לזה יותר עצוב. בתכלס זה נוסחה מתמטית. טרצה הגדולה, יש שני מרווחים שקוראים להם טרצה במוזיקה. אחד מהם טרצה גדולה, שזה שני טונים. C ו-E, C-D זה טון, D-E זה עוד טון. זה שני טונים, זה טרצה גדולה. וזה בסולם המז'ורי, אוקיי? ובסולם מינורי, הטרצה היא מינורית, הקטנה. טון וחצי. טון וחצי, אוקיי? ויצא לנו טרצה קטנה. לכן אנחנו קיבלנו גם אקורד מז'ורי ואקורד המינורי, אוקיי? אתם שומעים את ההבדל. ואז בסולם מז'ורי יש לנו סולם עם טרצה ראשונה היא מז'ורית, ובסולם מינורי יש לנו טרצה ראשונה היא מינורית, אז האופי של סולם משתנה. מכל דרגה, כמו שהסברתי שיש דרגות, אוקיי? מכל דרגה בסולם בונים אקורד. אקורד זה
חומר לבניית המוזיקה, אוקיי? כי נגיד אקורד זה מצלול של 3 צלילים שבנויים לפי מרווח שאתם כבר מכירים, במרווח טרצה. אוקיי? אז יש לי כאן אקורד C, ואני אראה לכם את זה עכשיו על הטבלה. אתם רואים על הטבלה, בטבלה כתוב מרווח, אוקיי? אתם ראיתם, קודם כתוב מרווח, ולמטה כתוב אקורד. אקורד זה מצלול של 3 צלילים. ושלושה צלילים האלה מסודרים לפי מרווח טרצה, זאת אומרת, אחד מנגנים, השני מדלגים, שלישי מנגנים, רביעי מדלגים, וחמישי מנגנים. זאת אומרת, יצא לנו בטווח של 5 קלידים, 1, 2, 3, 4, 5, נוסחה כזאת שקוראים לזה אקורד, אוקיי? אז מכל דרגה של סולם אני יכול לבנות אקורד. ואני חושב שאני עושה עכשיו סוג של הפסקה, כי אני רוצה להפעיל את המערכת, ואני תכף מכבה את השידור, ואני אחזור ואתם תתחברו מחדש. בסדר, חבר'ה? כמה זמן, אלכס? אני אעשה חצי דקה, אני אעשה רענון למערכת, ואני תכף מתחבר אליכם. בסדר? תשארו, אני תכף אפתח עוד פעם את הזום. טוב. Recording stop. אז עכשיו אני מסביר, כן, אני מקליט, ואני אחר כך אסדר את ההקלטה, אני אשלח את זה באתר. אוקיי, אז אנחנו מדברים על האקורד. אקורד שזה מבנה, אמרנו, בעל 3 צלילים. בבאס זה בא על ידי ביטוי שאתה מנגן השורש של האקורד, לרוב, אוקיי? ואתה אמור גם לעשות נגינה לפי אקורד. נגיד, אתה יכול להשתמש בכמה צלילים של האקורד. 1-5 כאילו? אתה יכול לעשות 1-5, אתה יכול לעשות 1-3-5, אתה יכול לעשות צלילים עוברים. נגיד, יש לך צליל ראשון, שני ושלישי, כן? זה הצלילים שלך, אז אתה יכול, נגיד, אם יש לך איזשהו ריף מוזיקלי, אתה יכול לבנות עם צלילים עוברים, אוקיי? הנה רונן. אתה יכול לבנות תפקיד שהוא יהיה מכיל גם צליל ראשון וגם צליל שלישי וגם חמישי של אקורד וגם צלילי ביניים. נגיד, אתה יכול לעשות... אוקיי? כל זה תפקיד שלך, אוקיי? אתה מבין? אתה מתבסס על הצלילים של אקורד. אוקיי? אני יכול גם 1-5-5-8, נכון? כן, אתה יכול לעשות 1-5-5-8, או אתה יכול לעשות 1-3-5. וזה עדיין אותו אקורד. זה עדיין אותו אקורד. יש כל מיני סגנונות נגינה במוזיקה כלשהי, נגיד מוזיקה... בסדר, לא תמשיך אלכס. אלכס, זה דומה בסקסופון? זה דומה לכולם, רק אתה גם יכול לבנות תפקיד, אנחנו כבר קופצים עם הסבר, אבל אתה יכול לבנות תפקיד. השורש ולקפוץ טון, ובקפיצות של טון. אם אתה רוצה לבנות איזושהי מנגינה של אלתור כלשהו, לא, מה התחליף שלי לאקורד? מה התחליף שלי לאקורד? איך אצלי מתבטא האקורד? אין לי 3 צלילים. נכון, אתה לא יכול לנגן הרמונית, נכון. אבל אתה יכול לנגן, אם אתה מאלתר, אוקיי, אתה בונה לעצמך תפקיד, נגיד בזמן הנגינה, אתה רוצה... אז אני נשאר על הסולם. נכון, במקום שאני כותב לך תפקיד כלשהו, אוקיי? אז לפי ידע שיש לך סולם מסוים, ויש לך מבנה אקורדי מסוים, אתה יכול ליצור תפקיד לעצמך, שאתה משתמש בצלילים של האקורד, אוקיי? או צלילים עוקבים, אוקיי? בין הצלילים של האקורד, ולבנות לעצמך תפקיד קטן, נגיד כשאתה מנגן משהו עם מישהו ביחד, אוקיי? ואז נגיד אתה שואל אותי כל הזמן, למה, איך שאני כותב לך וזה נשמע מתאים לשאר המוזיקה, נכון? שאלת אותי. אז אני עונה לך, אני בונה לך תפקיד לפי התאמה לאקורד ולסולם שבו אנחנו מנגנים שיר כלשהו, אוקיי?
אלכס, זה כמו שאני עושה אוקטבה, נכון? בעצם זה אותו דבר. כן, האוקטב הזה אתה פשוט מכפיל אותו צליל. אבל זה אותו צליל. זה אותו צליל, נכון. כן, בסדר? אוקיי. עכשיו, אקורדים בסולם, יש בהם מספר אקורדים. זאת אומרת, על כל צליל אפשר לבנות את האקורד. והוא יהיה שונה. אוקיי, זאת אומרת, מכל צליל של סולם אפשר לבנות אקורד, אוקיי? והיחס בין האקורדים הוא בעצם, יש לה חשיבות. זאת אומרת, הצליל ראשון של הסולם הוא מהווה הטוניקה, והאקורד ראשון של הסולם זה אקורד הבית. אוקיי, לכן רוב השירים שאנחנו שומעים, או שהם מתחילים מהצליל, מהאקורד הראשון, או מסתיימים באקורד הראשון, והם בעצם מהווים סולם של השיר באופן כללי, אוקיי? נגיד שיר, אני לקחתי לדוגמה שיר של קורין אלעל, אנטארקטיקה, שהיא מבצעת אותו בסולם E מינור, אוקיי? והסולם E זה הסולם הבסיסי שלו, והיא מתחילה ממנו לשיר ומסיימת לשיר. אני לא יודע, הוא לא מסיימת לשיר כי זה נושא אחר, אבל היא לפחות מתחילה מהשיר הזה, והבית ראשון שלו מתחיל מאקורד E. זה בסולם המקורי שהיא שרה כשהייתה צעירה, כשהיא הייתה כבר לא כל כך צעירה, היא שרה בסולם D, M, רי מינור. אז זה הסולם הכללי של השיר, וזה האקורד הראשון של השיר, שזה קוראים לו DM, או רי מינור, או D מיינור. אני אשמיע לכם עכשיו התחלה של השיר. אוקיי, זאת הקלטה מזה או זה, אחד מהאחרונות שלה. הייתה כבר חולה. אבל היא שרה מצוין וחבל שהלכה לעולמה. הנה. אין סוסים שמדברים עברית, אין אנשים שלא מתים. חפש באנטארקטיקה, אין ארמון באמצע חום וירקון, לא גר נסיך איתי בחדר שלג באפריקה. חפש באנטארקטיקה. אוקיי, שמעתם? כן? אז זה הסולם, זה אקורד ראשון. אוקיי? זה מה שהיא שרה בבית ראשון. הסולם הראשון, צליל ראשון של הסולם זה צליל D, והאקורד ראשון זה DM. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו כבר נמצאים בסולם שהגובה שלו הוא D, מתוך 12 צלילים, 12 חצי טונים שאנחנו בונים מוזיקה, וזה סולם DM. אוקיי? ובית ראשון ושני מתחיל ב-DM. ומה שהיא משתמשת באקורדים במהלך הזה, זה האקורדים האלה. זאת אומרת, זה 4 אקורדים ששייכים לסולם, חוץ מאקורד אחר אחרון, שיש לו שם קצת שינוי. אוקיי, זה אקורד ראשון DM, האקורד השני זה B במול, זה מהדרגה שישית, אם אני סופר נגיד 1, 2, 3, 4, 5, 6, הגעתי לדרגה שישית של הסולם, שזה B במול, וממנו אני בונה אקורד לפי צלילים של הסולם, לא לפי צלילים שבא לי, אלא אני לוקח את המבנה של הסולם, את הצלילים מהצלילים האלה נבנה סולם, זה כמו לגו, ואני בונה אקורד לפי טרציות, ואני קיבלתי את ה-B במול. איך מקבל האקורד את שמו? הוא מקבל את שמו לפי צליל ראשון שלו, כמו הסולם שמקבל את צליל ראשון, את הטוניקה, אז זה C במול או B במול.
זה הצליל ראשון של הסולם, צליל ראשון של אקורד, והמבנה שלו גם מקבל שם לפי הטרצה הראשונה, שמרווח הראשון שלו גדול או קטן, טרצה הגדולה או טרצה הקטנה. זאת אומרת, אקורד בי במול מייג'ר או מז'ור, אוקיי? הוא בנוי מטרצה הגדולה, שזה 2 טונים, וטרצה הקטנה. אוקיי? לכן הוא קיבל שם בי במול מייג'ר, אוקיי? צליל ראשון של הטוניקה. ואז היא משתמשת באקורד DM. ה-DM הוא אקורד מינורי, כי הטרצה הראשונה שלו קטנה. שזה טון וחצי, טון וחצי. אוקיי? לכן הוא גם נושא צבע מינורי, וזה צבע מז'ורי. אז אחר כך היא משתמשת באקורד AM, שזה גם אקורד מינורי. הטרצה הראשונה שלו זה טון וחצי, טרצה קטנה. קיבלנו אקורד AM, ה-A זה הצליל ראשון שלו, זה טוניקה. וזה 3 אקורדים. האקורד האחרון שהיא משתמשת בו, אקורד G, אוקיי? שזה G מייג'ר, הטרצה הראשונה היא מז'ורית, 2 טונים. עכשיו, היא השתמשה באקורד הזה, והיא שינתה אותו כי הצליל B הוא לא שייך לסולם DM, רי מינור, הוא לא שלח לסולם רי מינור, כי בסולם רי מינור יש B במול. אם אני בונה סולם רי מינור, אני מקבל את ה-B במול. זאת אומרת, כל אקורד שאני אבנה עם הצליל ה-B הוא חייב להיות B במול, אוקיי? אבל יש אופציות שזה יוצא מן הכלל, לשנות כמה צלילים בסולם כדי לקבל גוון אחר, ובמקרה הדרגה הזאת היא דרגה שישית של הסולם, אפשר לשנות אותה ולעשות אותה, להגביה אותה ולקבל צליל מז'ורי, ולכן אקורד G שאני בניתי עם שימוש של הצליל B ולא B במול, אוקיי? הוא קיבל את הצבע המז'ורי, כי זה טרצה המז'ורית יצא, אוקיי? זה בעצם יוצא דופן. אנחנו כרגע לא מתייחסים לזה ולא שואלים למה זה קרה, ואיך אני מסביר את זה, כי זה ייקח הרבה מאוד זמן, זה נושא של קורסים אחרים. זאת אומרת, יש לה אקורדים שהיא משתמשת מתוך הסולם, היא בנתה אותם מהסולם. זה ה-DM, B במול, AM ו-G, אוקיי? עכשיו, האקורדים האלה אפשר לראות בדף של אקורדים, אני תכף אראה לכם אותו, אם אתם רוצים לדעת. תכף, שנייה. הנה. פה אתם רואים האקורדים של השיר, זה צ'ארט אקורדים, שאתם רואים מעל המילים, השמות של האקורדים. EM, אוקיי? אתם רואים, DM, B במול, DM, B במול, AM ו-G. זה אקורדים שהיא השתמשה כרגע בשיר הזה, אוקיי? יש שאלות לגבי זה? אני יכול להתקדם? אוקיי, אז אני מתקדם. סבבה, אני מתקדם הלאה. אוקיי, עכשיו. סולמות, למה אנחנו צריכים לדעת אותם? כי כשאנחנו מנגנים בהרכבים שונים, אוקיי, יש לנו זמרים, וזמרים רוצים לשיר שירים ידועים, ואנחנו גם רוצים לנגן איתם את השירים האלה, כי אנחנו מכירים אותם ואוהבים אותם, אבל יש מגבלות קוליות לזמרים, שהם לא יכולים לשיר בכל הסולמות המקוריים שאנחנו שומעים שירים. זאת אומרת, זמר שרוצה לשיר איזשהו שיר של זמר או זמרת אחרת, ולפי היכולות הקוליות שלו,
הוא לא מצליח לשיר את זה בסולם המקורי, שהשיר עצמו הוקלט, שהזמר או זמרת המקוריים התאימו אותם לעצמם. לכן הזמרים נדרשים למצוא לעצמם סולמות אחרים, שיתאימו למנעד הקולי שלהם. לכן נוצר המצב שאנחנו חייבים לעשות טרנספוזיציה. טרנספוזיציה זה שינוי. שינוי צליל או טוניקה או טון של הסולם הכללי, כדי להתאים אותו לקולות של הזמרים. ולכן השינוי זה אומר שאנחנו משנים את המרכז. במקום DM, אוקיי, יש לי נגיד זמר שהוא לא יכול לשיר בסולם כזה, הוא צריך למצוא סולם אחר, אז אני מחפש לו סולם ויתאים לו סולם אחר לקול גברי כזה, ויצא לי סולם שחיפשתי לו ויצא לו סולם GM. זאת אומרת, אני עכשיו בונה את השיר ומהלך האקורדים לפי סולם אחר. זאת אומרת, אני מחפש אקורדים לפי היחס בין סולם המקורי לסולם החדש. עכשיו, אני לא מבקש מכם לעשות את זה, כי יש היום מערכות אינטרנטיות שיכולות לעשות לכם טרנספוזיציה דרך אתרים. ורובכם יודעים שאפשר לעשות טרנספוזיציה בכלשהו אתר שיש לו טרנספוז, אפשר לעשות פלוס מינוס, לשנות את הטיון, אוקיי? או טון, או טוניקה, הצליל השורש של הסולם. וככה אתם יכולים לזהות או לחפש איזה סולם מתאים לזמר או זמרת מסוימת. ובעצם זה משנה לנו את כל המערך האקורדים, אבל זה משאיר לנו את היחס אקורדים לאותו סולם המקורי. כמו שאמרתי, כשהייתי משנה את הטוניקה, אבל בונה לפי נוסחה נכונה של סולם מז'ורי מינורי, אז זה משאיר לי אותו סולם מז'ורי או מינורי מצליל טוני אחר. ככה גם יחס בין אקורדים נשאר אותו דבר. לדוגמה, אם אני נגן יחס בסולם המקורי DM, והאקורד השני היה בי במול, מייג'ר, היחס ביניהם היה 3 דרגות. אוקיי? 3 דרגות למטה או 6 דרגות למעלה. אוקיי? זאת אומרת, אני מחפש אקורד הבא שלי לפי דרגה שישית של סולם שאני נמצא בו. לדוגמה, בסולם DM, רי מינור, יש לי DM, זה אקורד דרגה ראשונה, ובי במול זה דרגה שישית, ושם אני בונה את האקורד שלי, יצא לי בי במול מייג'ר. עכשיו, אם אני נמצא בסולם GM, זה סולם החדש, הדרגה הראשונה שלי היא G, אני בניתי סולם, בניתי את האקורד הראשון, ואני מחפש דרגה שישית. הדרגה השישית שלי תהיה 2, 3, 4, 5, 6, מי במול, אי במול. אז לפי זה אני בניתי אקורד, ולפי צלילים של הסולם החדש, וקיבלתי יחס. אז לכן גם השיר יישמע לי ביחס אקורדים אותו דבר. אוקיי? זה היה אותו דבר מה שניגנתי ברי מינור. אוקיי? היחס נשאר אותו דבר, השתנה רק גובה של סולם שבו אני פועל. לכן ידע בסולמות לזמרים הוא מאוד הכרחי, הם צריכים לדעת לאיזה סולם יותר מתאים למנעד הקולי שלהם, הם צריכים לדעת איך הקול שלהם פועל, איך הוא נשמע, איפה הוא נשמע הכי טוב, באיזה מנעד הקולי, ואז לפי זה הם צריכים למצוא את הסולם. אם הם לא יכולים לעשות את זה, אז מנחה של הרכב
מחפש את הסולם בשבילם, ואז משנה את כל הסולם לשאר הנגנים, כדי שהם יוכלו להכין להם את המערך אקורדים ולהשתלב בהרכב ביחד. עכשיו, זה נושא שהוא לפעמים קצת לא נעים לנגנים. בעיקר, אני יודע, כשנגנים רוצים לנגן שירים קלאסיים ידועים, או שירי פופ, או שירי רוק, שיש בהם תפקידים של גיטרות, נגיד סולואים, שמותאמים לסולם המקורי. וברגע שמשנים סולם כלשהו, או מורידים או מעלים למעלה, אז זה משנה להם, לגיטריסטים זה משנה להם את המקומות של הפוזיציות של הידיים, לפעמים זה אפילו ממש לא מתאים. והם נורא מתעצבנים, ואני יודע את זה. לכן הפתרון לזה אחר, אנחנו לא חייבים לנגן את הסולו המקורי, אפשר להמציא סולו משלך, ולכן אפשר לשנות את העיבוד, לכן העיבוד גם משתנה ברגע שמשנים את הסולם, אפשר גם לשנות קצת עיבוד, הרי אנחנו לא מעתיקים לגמרי את מה ששרים, אנחנו יוצרים יצירה חדשה בעצמנו, לכן גם את הסולו, אם הוא לא ממש מסתדר עם הגריף בגיטרה, אז הסולו הזה אפשר לשנות או להמציא סולו חדש, לפי הידע שאנחנו מקבלים על סולם, על אקורדים, על דברים כאלה, וזה כמובן מצריך הרבה ניסיון, בסדר? אבל זה אפשרי. עכשיו, מה שעוד רציתי לספר בקשר לסולמות. עכשיו, לא כל השירים נבנאים באותו סולם אחד. זאת אומרת, שירים, אתם יכולים לשמוע שהבית של השיר הוא נשמע בסולם אחד, והפזמון שלו נשמע בסולם אחר. לכן לקחתי את השיר הזה של אנטארקטיקה, שבו אני יכול להראות לכם שהבית של השיר נמצא בסולם אחד, והפזמון נמצא בסולם אחר. ואתם יכולים כרגע לשמוע את זה בהקלטה, אני תכף אשמיע לכם את הוידאו עוד פעם, ואני אשמיע לכם את ההבדל. אנחנו עדיין בבית. בירקון, לא גר נסיך איתי בחדר צ'לק באפריקה. חפש באנטארקטיקה. אהבה היא הולך ובא, אם תבקש אותה לנצח. חפש באנטארקטיקה. עכשיו שמעתם, זה היה פזמון. הפזמון היה בסולם אחר. פתאום שמעתם שהסולם הוא יותר שמח, יותר מז'ורי, כן? סליחה. פתאום אתם שומעים שסולם שונה. נכון? פתאום אנחנו שומעים שאנחנו לגמרי בבית אחר, אוקיי, בטיון אחר, הטוניקה של סולם שונה, אוקיי, והצבע של סולם אחר, כי הוא סולם לא מינורי, אלא סולם מז'ורי, וזה גם לא רי מינור, לא DM, אלא סולם אחר, סולם C מייג'ר. אוקיי? אז בעצם מה שעשתה קורין אלעל היא הלחינה את הבית ראשון בסולם DM, זה הסולם הזה. היא סיימה באקורד G, מז'ור, והתחילה את הפזמון בסולם עם אקורד C, מייג'ר, מז'ור. הנה. והיא המשיכה. ואנחנו משתמשים בשלושת האקורדים האלה, שזה C, מייג'ר, AM ואקורד G. היא סיימה את הפזמון וחזרה חזרה לסולם הרי מינור הראשון.
אוקיי? ואני אשמיע לכם את זה, איך זה קרה. ואני עומדת כאן איתך, לא לשיחה שלך לנצח, חפש באנטארקטיקה. מסתיים הפזמון. אתה אומר התחיל הבית. להיות יותר, זה בינוני, זה לא מספיק לי, אין פה רומנטיקה, חפש באנטארקטיקה. שוב פזמון. הולך ובא, אם תבקש אותה לנצח, חפש באנטארקטיקה. אוקיי? אז שמעתם את היחס בין אקורד שמתחיל את הפזמון, שזה אקורד C מייג'ר. אוקיי? כשהיא סיימה את זה, סיימה אקורד G, וקפצה חזרה ל-DM. אוקיי? זאת אומרת, היא השתמשה בשני סולמות בשיר הזה. עכשיו, היא גם סיימה את השיר הזה בסולם C, אוקיי? למרות שהיא התחילה בסולם DM. עכשיו, זה מאוד מאוד מקובל בבנייה של המוזיקה פופולרית, לבנות שירים כשיש להם חלקים שונים של השיר, שזה נגיד בית, פזמון, לפעמים יש גם את ה-C-part, הגשר. בכל חלק אפשר להשתמש בסולם אחר. עכשיו, רק צריך לדעת קשר ביניהם, אחרת אי אפשר לחבר סולמות שאין להם צלילים משותפים קרובים, כמו קרובי משפחה. אחרת המוזיקה לא תשמע בצורה הרמונית וחלקה, זאת לא יהיה חיבור חלק. זאת אומרת, זה גם נושא שאני יכול להסביר בשיעורים אחרים, אבל כרגע אתם צריכים לדעת ששירים הפופולריים, שירי פופ ושירי רוק גם, הם בנויים לפי מבנה של, יש פתיחה, יש בית, יש מעברים, יש גשר או C-part, יש פזמון, יש גם אוטרו. כל חלק מהשיר אפשר לבנות בסולם אחר, זה תלוי בקונספט הכללי של המלחין או מי האמן שיצר את השיר הזה, לפי הטקסט גם. ורק צריך לדעת שהחיפוש וחיבור בין האקורדים אמור להיות נכון, לפי היחס בין הצלילים, כדי להיות מקושרים אחד לשני. אוקיי? אני מדבר על הסולמות עצמם. טוב, בעצם אני סיימתי את ההדרכה. אם יש לכם עוד איזה שהם שאלות, אני אשמח שתשאלו אותי עכשיו.